שלום וברוכים הבאים למערכת EasyLand, דפי נחיתה בקליק. מערכת EasyLand מאפשרת לכם ליצור ולנהל דפי נחיתה בצורה מהירה וקלה. בסרטון זה נציג את הסרגלים העומדים לרשותכם לניהול התוכן בכל אחד מהתאים. בשלב זה אתם כבר אמורים להכיר את הבלוקים, התאים ואופן עריכתם, סגנונם ומחיקתם. בחלק הימני העליון של המסך ישנם 4 סרגלים המאפשרים הוספת תכנים שונים. הסרגל הראשון נקרא גרירת פריטים, והוא מאפשר לכם להכניס סוגים שונים של תוכן באמצעות גרירתם לתא הרצוי. טקסט, תמונות מתחלפות, סרטוני וידאו, תפסים, שורה תחתונה, מקום ריק או תגובות בפייסבוק. מקומו של תוכן זה הוא בתוך התא. הסרגל השני נקרא גרירת אייקונים, והוא מאפשר לכם להציב אייקון בכל מקום ברחבי דף הנחיתה, בלי קשר לתא זה או אחר. האייקון נגרר כמו בתאים, וניתן להפנות את הלקוחות לתמונות, סרטונים, קופונים, רשתות חברתיות, או לרכישה בפייפל. שימו לב שכאן התוכן שלכם מוצג באמצעות חלון צף, וכן ניתן לגרור אייקון אחד מכל סוג לכל עמוד נחיתה. הסרגל השלישי נקרא אפשרויות דף נחיתה, והוא מאפשר לכם לספק את כל ההגדרות לניהול דף הנחיתה. כתובת המייל שאליה יגיעו הפניות, מספר הטלפון לקבלת פרטי המתעניין בהודעת SMS, הסגנון, הגבולות וצבע הדף, ערכי המטה כותרות שיופיעו במנועי החיפוש, וחיבור הדף למערכות ניהול חיצוניות כמו AdWords או Analytics. הסרגל הרביעי נקרא אפשרויות מתקדמות, והוא משרת את לקוחות הפרימיום. כאן אנו מציעים 2 אפשרויות: העלאת עיצוב אישי לדף הנחיתה, וכן אפשרות לנהל בכתובת דף נחיתה אחת 2 גרסאות או יותר של תכנים. אפשרות זו מאפשרת למבקרי הדף שלכם לצפות בכל גלישה באופן אקראי באחת מהווריאציות הקיימות בדף, ולקבל החלטה לגבי התוכן המנצח והיעיל יותר על סמך הסטטיסטיקה של דף הנחיתה.